חברים, אנחנו ממשיכים עם המתכון השני שלנו היום, עוגת גבינה בחושה. עוגות גבינה, אנשים מפחדים מהם, כן תעלה, לא תעלה, טיפול, אני כן אצליח להקציב את החלבונים כמו שצריך, לא אצליח, והרבה אנשים, בגלל שהם נרתעים, הם לא מכינים. אז היום נכין ביחד עוגת גבינה לפחדנים וממהרים. עוגה קלה להכנה, אני מבטיחה לכם שהיא יכולה להיות מלכת השולחן שלכם. בואו נתחיל. אני רוצה להשתמש במיקסר, במקצף שלו, אבל לא ממש כמקצף. אני בעצם משתמשת בו יותר ככלי ערבוב, שחוסך לי את העבודה עם הידיים. 5 ביצים בלי קליפות. בלי קליפה. כוס וחצי סוכר. קצת את הביצים, ואני הולך להוסיף פנימה גבינות. אני מתחילה מגבינה לבנה. 500 גרם גבינה לבנה, זה מיכר אחד גדול. והשוס של המתכון, בעצם שימוש בקרם פטיסייר מוכן. איזה כיף זה שאני לא צריכה להכין קרם פטיסייר לבד. זה קרם, בעצם קרם עשיר בזירי וניל. הטעם שלו מושלם. ושוב, אני יכולה לתת פה עוד איזה ערבוב. ערבוב קל, אני מוסיפה פנימה שמן קנולה. קצת גרידה, מחצי לימון בערך נגיד. אני רוצה לאחד את כל המצרכים לפני שאני ממשיכה. מצוין, הבלילה שלי אחידה. רגע לפני שאני מוסיפה פנימה את היבשים, שזה בעצם הקמח עם אבקת אפייה וקורנפלור, אני רוצה לאחד אותם. אז 2 כוסות קמח לבן, 280 גרם. 2 כפיות אבקת אפייה. ורבע כוס קורנפלור, שזה 35 גרם. אני הולכת עכשיו על המשקל. יס. 35 גרם אבקת קורנפלור. מצוין. אני יכולה רגע אחד לערבב פה את כל המצרכים, ואני מוסיפה אותם לקערה של המיקסר, ונותנת למיקסר ערבוב אחרון לאחד את כל הבלילה. בחרתי תבנית קפיץ שתעזור לי בחילוץ קל ומהיר של העוגה, ואני רוצה לרפד אותה רגע בנייר אפייה. אני מוכנה עכשיו למזוג את הבלילה לתוך התבנית. מצוין. הבלילה מגיעה בערך עד לשלושת רבעי מגובה התבנית, וזה מצוין, ככה אני יודעת שהיא גם לא תגלוש לי בתנור, ואני יודעת שיש מספיק מקום לעוגה לעלות למעלה. חברים, העוגה שלי מוכנה, היא נכנסת לתנור ב-170 מעלות ל-40 דקות. אל תשכחו, מדובר בעוגה בחושה, היא לא אמורה לצנוח וליפול, אין פה קצפה של חלבונים, הקצפנו את כל הביצים כמו בעוגה בחושה רגילה. רק תשאירו אותה בתנור חצי שעה אחרי אפייה, כשהתנור סגור, דלת סגורה, ואני מבטיחה לכם שהיא תצא מושלמת. איזה יפה, מושלמת.